מיכל, משהו לאומה? אז הסרטון? כן. אני חושבת שאנחנו צריכים לעבור למבנה כלכלה שקופי. תזרי, זה הולך לאקלקטיקום. אני חושבת שאנחנו צריכים לעבור לשלטון מלוכני. פוחי, אני מורידה את זה. תגידי את זה שוב, שאנחנו צריכים לשלטון מלוכני. צריכים שלטון מונרכי אצלנו במדינה. בכללי אנחנו צריכים להרוס את המדינה. אני לא יכולה לדבר פוליטיקה. דיבור נגוע. לאן אתה הולך? הביתה. עכשיו התחיל לחפור קצת. הוא הולך לשלשיל. שלשל. שלנה עליך. זה משהו. מה? מה זה משהו? נראה לי...